לא, שנייה, אי אפשר ככה, צריך לקבל החלטה בזה הרגע. חם או קר? טוב, עכשיו מתפרקים, בבקשה. הופה. וואו. אבל אני באמת שואל, למה? למה שרין כל היום בוכה? למה קאזם חושב שהוא בקח אותי שחף? למה שחף חושב שהוא בקחי אותי טליה? דברים שקרו השבוע ומה אני חושב עליהם. It's time! אוי, מה זה, קורסון? צ'יקו מיקו קורסון. אבל אני כבר לא יודע מה לאחל. חג שמח, שנה טובה, מועדים לשמחה, צום קל. אז מה אושר 6-7, מה איתך? בומבורדילו קרוקודילו. טוב, אז יום כיפור הגיע ואני באמת מרגיש שפגעתי בלא מעט אנשים השנה, אז אני רוצה להגיד שכל מי שפגעתי בו איכשהו, מתישהו, שהתעצבנתי עליו, שהעלבתי אותו בכוונה או בלי כוונה, באמת, מכל הלב, כנראה הגיע לכם, ואני מקווה מאוד שהיום אתם יושבים וחושבים למה עשיתי את זה בכלל. חשבון נפש תעשו לעצמכם, לא עליי. חתימה טובה. מים רבים!